שלמדנו בשיעורים הקודמים, כהן אסור לישא גיורת. כהן אסור לישא גיורת, מה הטעם? שהגיורת היא בת לעם שאסורים לכהונה. שזה נקרא בלשון התורה, התורה אסרה אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גירושה מאישה לא ייקחו, בכלל הזונה זה גם המשוחררות וכן הגיורות. לא ממש שזינו, אלא הכוונה שלא שייכים לקדושת עם ישראל, לכן כהן אסור בגיורת. מה הדין בת הגרים? האם בת הגרים מותרת לכהן או אסורה לכהן? יש בזה ארבע דעות בגמרא מסכת קידושין בדף עין חית עמוד א' בברייתא. יש שיטת רבי שמעון בר יוחאי שהוא המקל ביותר מכל השיטות. רבי שמעון בר יוחאי אומר שאפילו גיורת עצמה, מתי היא אסורה לכהן? דווקא כאשר היא נתגיירה מעל גיל שלוש. אבל אם התגיירה פחותה מגיל שלוש שנים ויום אחד, היא עצמה גם כן מותרת לכהן. כל שכן, בת גרים. השיטה המחמירה ביותר היא שיטת רבי יהודה שמובאת כבר במשנה לעיל, ששם רבי יהודה אומר, בת גר זכר כבת חלה זכר. פירושו של דבר, אפילו גר שנשא ישראלית, הבת שלו אסורה לכהן. כמו שחלל שנשא ישראלית, הבת שלו אסורה לכהן, ככה גם גר שנשא ישראלית, הבת שלו אסורה לכהן. כל שכן, גר שנשא גיורת, שהבת שלהם אסורה לכהן. סדר רבי יהודה שצריך שיהיה ממש זרעו מישראל. שיטת רבי אליעזר בן יעקב במשנה, שבת גרים אסורה לכהן. מה זה בת גרים? אם האבא והאימא גרים, אפילו שהורתה בקדושה ולדתה בקדושה, כלומר, נתעברה אמא אחרי שנתגיירה, האבא התגייר אחר כך, הזוג הזה, הגרים האלו, אחרי שהתגיירו, היא נתעברה והולידה בת. הבת הזאת, אומר רבי יהודה, אומר רבי אליעזר בן יעקב, הבת הזאת אסורה לכהן, אפילו עד 10 דורות, עד שהשתקע שם גויות מהם. גרים, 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 בכל זאת אסורה לכהן. השיטה המקלה ביותר היא שיטת רבי יוסי. רבי יוסי אומר בת גרים כשרה לכהן. חוץ ממה? חוץ מזאת שהורתה שלא בקדושה ולדתה בקדושה. הגמרא מסבירה, כולם מקרא אחד דרשו. כתוב בספר יחזקאל, כי אם בתולות מזרע ישראל ייקחו להם נשים. הכהנים מותרים בתולות מזרע ישראל. רבי שמעון בר יוחאי סובר, מה זה בתולות מזרע ישראל? עד שיזרעו בתוליה בישראל. בבת שלוש שנים ויום אחד נקרא שנזרעים בתוליה. כי אפילו נפגמה בתוליה פחות מכן, חוזרים בתוליה. בת שלוש חוזרים בתוליה. כן? אחר מכן לא חוזרים בתוליה. אז אם התגיירה פחותה מבת שלוש שנים, אז נזרעו בתוליה בישראל. אם התגיירה יתרה מבת שלוש שנים, לא נזרעו בתוליה בישראל. זו שיטת רבי שמעון בר יוחאי. רבי יהודה סובר עד שיהיה מזרע ישראל. צריך שאבא יהיה ישראלי, אם אבא לא ישראלי, זה לא טוב. זה לא נקרא זרע ישראל. רבי אליעזר בן יעקב סובר, אפילו האמא מישראל זה מספיק, לא צריך שיהיה אבא מישראל, כי אפילו מקצת נזרעו בתוליה בישראל. רבי יוסי אומר, עד שיזרעו בקדושה, מזרע ישראל, שיזרעו בישראל. כלומר, ההיריון יהיה כשהם כשרים, כשהם יהודים. לכן, אם נתגיירו ואחר כך היא נכנסה להיריון, אז הם כשרים. אבל אם היא נכנסה להיריון לפני שהתגיירה, ונתגיירה כאשר היא מעוברת, ואחריכן ילדה בת, הבת הזאת, מה היא נקראת? הורתה שלא בקדושה, ולדתה בקדושה. הבת הזאת אסורה לכהן. זוכרים, דיברנו אתמול בשיעור שיש הבדל בין הורתה בקדושה ולדתה בקדושה, לבין הורתה שלא בקדושה ולדתה בקדושה. זה אחד ההבדלים שיש. יש כמה הבדלים, זה אחד הדברים, ההבדלים ההלכתיים, הנפקא מינות ההלכתיות. אם הורתה שלא בקדושה ולדתה בקדושה, מה הדין שלה? אסורה לכהן. אבל אם נתגיירה ואחר כך היא התעברה וילדה, מותרת לכהן. זו שיטת רבי יוסי. איך ההלכה? הגמרא שם בקידושין עין חי ודף בעמוד ב', שם הגמרא אומרת, אמר רב נחמן, אמר לי יהונה, בא לי מלך, מורין לו כרבי אליעזר בן יעקב. ניסית, לא תצא כרבי יוסי. וששם לפני כן הגמרא אומרת, אמר רב המנונה, משמי דעולה, הלכה כרבי יוסי. וכן אמר רבא בחנה, הלכה כרבי יוסי. זאת אומרת, האמוראים הראשונים פסקו מעיקר הדין לכולה. פסקו כרבי יוסי, שבת גרים, גם האבא גר, גם האמא גיורת, הבת מותרת לכהן. ככה פסקו. אלא מה? שמיום שחרב את המקדש, הכהנים נהגו סלסול בעצמם. מה פירוש סלסול? מעלה, חשיבות, חומרה. והם בעצמם החמירו שלא לקחת בת גרים. לכן,
אומרת הגמרא, בא לי מלך, כהן ששואל אותנו, יש לי הצעת שידוך, מציעים לי בחורה שהיא בת גרים, גם האבא גר, גם האמא גיורת, ויש להם בת. מותר לי לשאת אותה או אסור לי לשאת אותה? מורין לו כרבי אליעזר בן יעקב. הוא אומר לו, אל תיסע אותה. אל תיסע. למה? הרבה אסרו אותה, לכן אל תיסע אותה. אבל כהן שלא שאל אותנו, הלך ונסע בת גרים, ובא עכשיו שואל, התחתנתי עם בת של גרים, מה אני צריך לעשות? לא תצא, גמרנו. למה? מעיקר הדין ההלכה כרבי יוסף. בתנאי שהורתה בקדושה. אבל הכהן אומר לך, אתה יודע, האמא הזאת התגיירה כשהייתה מעוברת, וילדה אותה אחריכן. עכשיו אני לא ידעתי, עכשיו נודע לי כל הסיפור. מה הדין? תצא. למה? זו הורתה שלא בקדושה, לא נזרעה בישראל. אם לא נזרעה בישראל, היא אסורה לכהן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.